רק תיקנתי שזה היה מעל 700. היה קשה לי להגיע לפה היום. אני לא יודע אם שמעתם בחדשות, אבל יש קצת מתיחות בגבול הצפון. והשארתי שם את הילדות שלי, והבת זוג, וההורים. אבל זה מדהים שאני יותר מפחד מהרפורמה, מאשר אני חושש מהחיזבאללה. מהחיזבאללה אני יודע איך להילחם. עשיתי את זה בעבר, ואני כנראה אעשה את זה גם בעתיד. אותו דבר, מהנוח'בות. אני לא יודע איך להילחם במדינה שלי. ב7 באוקטובר עזבתי הכל, כי זה מה שהיו צריכים לעשות, והלכתי לדרום. דרך אגב, בדרום גם הגעתי בחלק מהמשימות שלי לרפתות שמה, דבר שגרם לי להתקשר לאבא שלי, בן 78, ולהגיד לו, אם הסיפור מתחיל בצפון, תפתח את השערים ותעזוב. החצבני, 100 מטר מהמשק שלנו, הפרות יסתדרו, נאסוף אותם אחר כך. אבא שלי אמר לי בסדר, וברור שלא עשה את זה. מ-1951 עד היום לא הפסדנו חליבה אחת, ואנחנו לא מתכוונים להתחיל להפסיד חליבות עכשיו. אנחנו מאמינים במה שאנחנו עושים. גבול הצפון זה גבול שגם הפריפריה, גם המרחק הפיזי מהמרכז וגם הקרבה ללבנון משפיע עליו. אנחנו בעצם החקלאים זה הגורם היחידי שבאמת נשאר שם קבוע כל הזמן. גם במתיחות, גם שהיו גם ימים שקטים, אנחנו שם. הרפורמה הזאת תגרום לי לסגור טרפת. יש מוזיאון באחולה של איך הסבים והסבתות שלי ייבשו את הביצה. אם הרפורמה הזאת תעבור, אז יהיה עוד מוזיאון אצלי במשק של 2 פרות שיבואו לראות איך מדינת ישראל ייבשה את החקלאות בעמק אחולה והחלישה את הגבול. זה מה שהרפורמה הזאת עושה. זה הכל. אני לא אתחיל לדבר על מספרים וזה, עשו את זה הרבה יותר טוב לפניי. אבל כן, אנחנו גם סיפור. הרפת שלי לא מיוחדת. רוב האנשים שיושבים פה, אני במקרה דור שלישי, יש פה חבר'ה, דור רביעי וגם יותר, שזה מה שאנחנו עושים, אנחנו מחזיקים את האדמה, אין וקום. אני לא אהיה שם, מישהו אחר ייקח את האדמה. ואנחנו יודעים מי. ופשוט נאבד את חבל הארץ הזה. זה נשמע להגיד ציונות, זה כבר מילה גסה בארץ. אני לא מאמין שאני צריך לבוא לכנסת ישראל להסביר למה חשוב שאני אהיה בגבול הצפון, למה חשוב שאני אקום ב3:30 בבוקר לחלוב פרות. זה נשמע למישהו הגיוני שאני צריך לעזוב הכל, מאות רפתנים, לעזוב את יום העבודה שלהם ולבוא לפה להסביר למה חשוב שאנחנו נעבוד בגבולות. אז אין ספק שיצאתי מעודד מהדוברים לפניי, אבל זה לא אומר שאנחנו צריכים להפסיק לעבוד. אסור לתת לרפורמה הזאת לעבור. זה תהיה בכייה לדורות. תודה רבה.